לשים ולהראות לכל החברים, תחזיקי רגע. ומה עוד הבאתי לך? פה יש תעודה, אני תכף אכתוב לך עליה, אני, שאומרת שהיום את עזרת לי להטיס מטוס, ופעם ראשונה בחיים מטס מטוס, וזה ההתחלה שלך, ושתהיי טייסת ואלה, אל תזכרי איפה התחלת, אל תשכחי אותי. עשי את זה. והכי חשוב, הבאתי לך משקפי טייסים. חבל לך על הזמן. אוללה. Jack.